מתחילים בסייעתא דשמיא, חומש בראשית, השיעור בפרשת בראשית, שנת תשע"ה. אנחנו תמיד תפילה לקדוש ברוך הוא, גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, שנזכה בעזרת השם למסור בכל יום חמישי כאן במקום הזה את השיעור בפרשת השבוע. ונתחיל היום בנושא שנחבר גם את פרשת וזאת הברכה עם שבת בראשית ועם חג הסוכות שעבר עלינו ועל כל ישראל לטובה. היום סיימנו בסייעתא דשמיא את חגי ירח האיתנים בשמחת תורה, ואנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד על נקודה אחת, והנקודה הזאת שאנחנו רוצים לחבר אותה בעזרת השם לנושא אחד מרכזי שסובב את כל הנושאים שנחבר אותם, נושא ששייך למידת הקנאה. נתחיל בעזרת השם בדברי חז"ל במסכת עבודה זרה. אומרת הגמרא על פסוק שמופיע בשמואל ב', ויאמר ללמד בני יהודה קשת, הנה כתובה על ספר הישר. שואלים חז"ל, מהי ספר הישר? למה קוראים ספר הישר? אמר רבי חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, זה ספר אברהם, יצחק ויעקב, שנקראו ישרים. דכתיב, תמות נפשי מות ישרים, ותהי אחריתי כמוהו. אז החומש הזה נקרא בשם ישר, על שם האבות הקדושים שנקראו ישרים. ספר בראשית הוא הספר שמהווה את הספר שמדבר על המידות של עם ישראל, על המידות שכל יהודי צריך לעצור בנפשו, כיוון שהתורה, שהמהר"ל אומר שהביאור של המילה תורה זה מלשון הוראה, התורה נמצאת מתחילה בפרשת בו, מהפסוק החודש הזה לכם ראש חודשים, זאת תחילת התורה. מה שנכתב כאן בחומש הזה עד פרשת בו אלה הדברים הקשורים למידותיו של האדם, ואנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד על דברים נפלאים שכותב רבי חיים ויטל בספרו שערי קדושה בפרק א' שער ב'. שואל רב חיים ויטל, התורה לא מדברת על מידות בכלל, אין מצווה בתורה על ענווה, אין איסור בתורה על כעס, למרות שחז"ל אומרים שכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, אבל אין בתורה שום ציווי על כעס. התורה לא מצווה אותך לא לכעוס, התורה לא מצווה אותך להיות ענב. ונשאלת השאלה, למה זה לא כתוב במפורש בתורה? כותב רבי חיים ויטל בשערי קדושה, אין המידות מכלל התרי"ג מצוות, המידות הן לא חלק מהתרי"ג של המצוות, ואומנם הן ההכנות העיקריות אל התרי"ג המצוות בקיומם או בביטולם. אף על פי, הוא אומר, שהמידות לא נחשבות מכלל התרי"ג מצוות, אבל הן ההכנות העיקריות אל התרי"ג מצוות. כי המידות מוטבעות באדם, ועם כוח בנפש השכלית לקיים את המצוות על ידי תרי"ג איברי הגוף, רמ"ח איברים ושס"ה גידים, אלא באמצעות הנפש היסודית המחוברת אל הגוף. כותב רבי חיים ויטל, ויותר, צריך להיזהר האדם ממידות רעות מאשר קיום מצוות עשה ולא תעשה, כי בהיותו בעל מידות טובות בנקל יקיים את כל המצוות. אם אדם יהיה לו מידות טובות, בקלות רבה הוא יוכל לקיים את המצוות. על זה מביא רבי אליהו לופיאן בספרו לב אליהו, מביא על זה משל מאוד מאוד יפה. הוא אומר, ונקצר את המשל כי אנחנו רוצים להגיע אל העיקר, אומר רבי אליהו לופיאן, אדם שבא לרכוש דירה מקבלן, הוא מסתכל על התוכנית של הדירה. התוכנית של הדירה היא זאת שמעניינת אותו. שואל רבי ללופיאן, למה בן אדם שבא לרכוש דירה לא מסתכל איך בנוי המקלט, איך היסודות, כמה יסודות יש לבניין, כמה ברזל יש שם, כמה מלט יש שם, שום דבר. הוא אומר, תראה לי את התוכנית של הדירה. למה אתה מסתכל על התוכנית של הדירה ולא מסתכל על היסודות? אומר רבי אליהו לופיאן, כל אחד מבין שאם יש דירה, חייב שיהיה יסודות קודם. אם אין יסודות, לא יהיה דירה. אז ממילא אתה מבקש מהקבלן, תן לי את התוכנית של הדירה. אומר רבי אליהו לופיאן, היסודות של האדם אלה המידות שלו. מידותיו של האדם זה היסודות שלו.
לכן התורה לא מדברת על יסודות, התורה כביכול מדברת על הדירה עצמה. אז לכן החל מפרשת בו, שם מופיעה המצווה הראשונה, החודש הזה לכם ראש חודשים, זה התוכנית, זה התורה מלשון הוראה. כל מה שנאמר קודם לכן, וכל חומש בראשית, ומה שנאמר עד פרשת בו, פרשת שמות, פרשת וערה, עד פרשת בו תחילת המצוות, כל אלה אל היסודות שמקדימות את קבלת התורה, אל היסודות שמונחים במצוות, והיות והיסודות שמונחים במצוות, לכן המצווה שלנו ללמוד את הפרשת האלה, את הפרשות של חומש בראשית, כי שם מונחים כל היסודות לעבודת האדם, אלה הדברים שכותב רבי אליהו לופיאן. בספר נחלת שדה, הוא מביא את דברי המדרש בויקרא רבה פרשת ת', 26 דורות קדמה דרך ארץ את התורה. הדרך ארץ קדמה לתורה 26 דורות לפני זה. זהו שכתוב לשמור את דרך עץ החיים. דרך זו דרך ארץ, ואחר כך עץ החיים זו תורה. אלה דברי המדרש שמופיע בויקרא רבה פרשת ת'. כותב רבנו יונה בביורו לפרקי אבות, פרק ג' משנה י' ז', אם אין דרך ארץ אין תורה. אומרת המשנה, דרך ארץ קדמה לתורה, אם אין לך דרך ארץ אין תורה. אומר רבנו יונה, שצריך תחילה לתקן את עצמו במידות, ובזה תשכון התורה עליו, שאיננה שוכנת לעולם בגוף שאיננו בעל מידות טובות. לא יכול להיות שהתורה תשכון במישהו שהמידות שלו לא טובות. אומר רבנו יונה שם במשנה ת', כי צריך תיקון המידות תחילה ואחר כך תתקיים חוכמתו. קודם כל האדם צריך לתקן את המידות שלו, ואחרי זה תבוא לו החוכמה של התורה. וכן מצינו אצל רבי עקיבא, כתובות דף סמך ב', רבי עקיבא היה רואה הצון של כלב הסבוע. מה פתאום לקחה אותו רחל, ביתו של כלב הסבוע, אחד מעשירי עולם, היא יכלה למצוא את השידוך הטוב ביותר בעולם. מה פתאום היא לקחה את הבת, את רבי עקיבא, מה מונח בשידוך הזה? אומרת הגמרא, משום שירתה שהוא צנוע ומעלי, יש בו מידות טובות. אמרה, אם יתקדש לך, אתה תלך ללמוד תורה? אמר לה, כן, והתקדשה לו. הבינה רחל, אדם שיש לו כאלה מידות טובות, חייב להיות ששם תהיה התורה. ולכן זכר רבי עקיבא להיות נותן התורה שבעל פה. אומר המדרש שמואל בפרקי אבות, אומר המדרש שמואל, מה שלובש מהמידות החשובות, קודם בואו בברית התורה, ועם זה תבוא כמיים בקרבו, ויהיה עוסק בתורה לשמה, כי אומרם על בת כלב הסבוע אשת רבי עקיבא. חזיה, דהו צנוע ומעלי, היא ראתה שיש לו מידות טובות, אמרה, אתקדש לך, על מנת שתלך לבירב, וראה סופו של רבי עקיבא, מה נהיה נותן התורה שבעל פה, הכל מצד מידות הטובות. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים לעמוד על מידה אחת, שמקוננת באדם, ותכף אנחנו נראה שזה המידה שמתפעלת את כל הבריאה כולה, וננסה להסביר אותה בשלב אחרי שלב. בגמרא במסכת שבת, דף פ"ח עמוד ב', אומרת הגמרא, בשעה שעלה משה למרום, אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, מה לילוד אישה בינינו? מה מחפש כאן ילוד אישה? אמר להם, לקבל את התורה בה. אמר להם, הקדוש ברוך הוא בא לקבל את התורה. אמרו לפניו, חמודה גנוזה יש לך, שגנוזה אצלך תף תף קוף עין דלת דורות, קודם שנברא העולם. אתה מבקש להתנה לבשר ודם, מה אנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו. בשביל מה אתה בורא אדם? הוא הרי יחטא לפניך. זה השאלה שאמרו מלאכי השרת. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, החזר להם תשובה. אמר לפניו, ריבונו של עולם, מתיירא אני, שמא ישרפוני בהבל שבפיהם. אני פחד שהם יהרגו אותי. אמר לו, אחוז בכיסא כבודי וחזור להם תשובה. תחזיק בכיסא הכבוד ותענה להם תשובה. אמר לפניו, ריבונו של עולם, תורה שאתה נותן לי, מה כתיב בה? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים. אמר למלאכים, למצרים ירדתם? לפרעה השתעבדתם? תורה למה לכם? מה כתיב בה? זכור את יום השבת לקדשו. כלום, מה אתם עושים? מלאכה שאתם צריכים לשבות? אתם עושים עבודה שאתם צריכים מנוחה? שוב מה כתיב בה? כבד את אביך ואת אמך. כלום אב ואם יש לכם? אומר למלאכים. שוב מה כתיב בה? לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב. קנאה יש ביניכם? יצר הרע יש ביניכם? מיד כולם הודו לו, שנאמר, השם אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ, ואילותך הודך על השמיים לא נאמר. יוצא שהיסודות שמביאים ללא תרצח,
וללא תינוף וללא תגנוב, הכל מגיע משורש של קנאה, שהקנאה באה מיצר הרע. זה מה שהוא אמר, כלום קנאה יש לכם, כלום יצר הרע יש לכם. יוצא שהמידה שמטפלת את לא תרצח ואת לא תגנוב ואת לא תנאף, זה המידה שנקראת קנאה. ואנחנו רוצים בעזרת השם לדבר על מידת הקנאה כמה שניתן להרחיב בשיעור היום, בעזרת השם ממש על קצה המזלג. אנחנו נקרא בשבת הבאה עלינו לטובה, נקרא בחומש בראשית. פרשת בראשית עוסקת התורה בבריאת השמש והירח. רש"י כותב שהשמש והירח נבראו כבר ביום הראשון, אבל ביום רביעי תלה אותם הקדוש ברוך הוא ברקיע. ביום הראשון הם נבראו, ויאמר אלוקים יהי מאורות ברקיע השמיים. אומר רש"י, מיום ראשון נבראו, וברביעי ציווה עליהם להתלות ברקיע. ביום הרביעי הוא מיקם אותם ברקיע. אומרת התורה, ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה, ואת הכוכבים. בתחילה נאמר, ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים. פירוש הדבר, ששני המאורות היו אותו דבר. אחרי זה כתוב, את המאור הגדול לממשלת היום, ואת המאור הקטון לממשלת הלילה. אומר רש"י, שווים נבראו, בהתחלה הם נבראו אותו דבר. ונתמעתה הלבנה על שקטרגה ואמרה, אי אפשר לשני מלאכים שישמשו בכתר אחד. עד כאן דברי רש"י הקדוש על הפסוק הזה. תכף אנחנו נראה. בפרקי דרבי לזר בפרק ו' נקרא את הדברים בפנים, מופיע קצת יותר בהרחבה הדברים של רש"י. ברביעי חיבר שני מאורות הגדולים, לא זה גדול מזה ולא זה גדול מזה, ושניהם שווים בגובהם ובתוארם ובאורן. כאן משמע שהאור של השמש והאור של הירח היו אותו דבר, שנאמר ויעש אלוקים את שני המאורות הגדולים. נכנס תחרות ביניהם, זה אומר לזה אני גדול ממך וזה אומר לזה אני גדול ממך, ולא היה שלום ביניהם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הגדיל את האחד והקטין את האחד, שנאמר את המאור הגדול לממשלת היום ואת המאור הקטון לממשלת הלילה. מה פירוש הדבר נכנס תחרות ביניהם? אומר הרד"ל, תחרות פירוש הדבר קנאה, כמו שנאמר בתהילים מזמור למד זין, אל תתחר במרעים, אל תקנה בעושה עוולה. תחרות פירוש הדבר קנאה, נכנסה קנאה ביניהם. יש ביאור על פרקי דרבי אליעזר של רבי אליהו כהן מאזמיר, רבי אליהו האיתמרי, שנקרא ולא עוד אלא, זה שם הספר על פרקי דרבי אליעזר. הוא שואל ואומר, אני לא מבין, אם כתוב בפרקי דרבי אליעזר ששני המאורות רבו אחד עם השני, אם הם רבו אחד עם השני וזה אמר לשני אני גדול ממך, זה מה שכתוב כאן, נכנס תחרות ביניהם, זה אומר לזה אני גדול ממך וזה אומר לזה אני גדול ממך, אז משמע שהמריבה הייתה כאן בין שניהם. אם המריבה הייתה כאן בין שניהם, אז למה מאשימים רק את הירח? זה השאלה ששואל הספר ולא עוד אלא על דברי חז"ל הקדושים. ועוד הוא אומר, הרי בגמרא במסכת חולין בדף סמך, מה שרש"י מביא, כתוב שהלבנה קטרגה על החמה ואמרה שאי אפשר לשני מלאכים לשמש בכתר אחד. מי אמר להם בכלל שהם שני מלאכים? מי אמר להם שהם אמורים למלוך באיזה מקום? כל הדברים האלה צריכים ביור. אומר רבי אליהו כהן מאזמיר דבר נפלא ביותר. כותב רבי אליהו כהן מאזמיר, המחלוקת שהייתה ביניהם הייתה בגלל סיבה אחת, הם ראו שהם שניהם נבראו בגודל אחד. אם שניהם נבראו בגודל אחד, הם הבינו שהם עתידים למלוך. המלוכה הייתה לא על דבר שכרגע, המלוכה הייתה ביום הראשון שהם כבר נבראו, הם הבינו שהם אמורים לעשות איזשהו תפקיד בעולם. אם הם אמורים לעשות איזשהו תפקיד בעולם, הם דנו למי, מי יזכה לקבל תפקיד יותר גדול. האם השמש תקבל תפקיד יותר גדול, או הירח תקבל תפקיד גדול. הוויכוח ביניהם היה כביכול ויכוח עקר. לא שהם ידעו מה הם הולכים בדיוק לעשות. הם ידעו שאמור להיות תפקיד בעולם, ועל זה הם התווכחו. הוא אומר, מכל מקום, הראשונה שהלכה לקטרג לקדוש ברוך הוא הייתה לבנה. קודם היה ויכוח בין השמש לירח, אבל לא היה ביניהם מישהו שהלך לקטרג. מיום ראשון עד יום רביעי לא היה, אף אחד לא הלך לקטרג. הירח הלכה לקטרג מתי? ביום רביעי בשבוע בא הירח וקטרגה בפני הקדוש ברוך הוא.
מה עשה הקדוש ברוך הוא? הקטין את האחד. מה קרה כאן? מה היה יסוד הקינה? אומר הספר אוזניים לתורה, אצל הקדוש ברוך הוא אין מלכות, אין מושג כזאת של מלכות. למה? אמרה, אי אפשר לשני מלכים שישמשו בכתר אחד. מי אמר לכם שאתם מלכים בכלל? אתם מנהלים דיון שיש מלכים, יש מלך אחד, הוא הקדוש ברוך הוא. הוא לא מתכוון בכלל לתת לכם מלוכה. אצל הקדוש ברוך הוא אין מושג של מלוכה, כמו שהגמרא אומרת, לא שררה אני נותן לכם, אלא את העבדות אני נותן לכם. הם צריכים להיות עבדים אצל הקדוש ברוך הוא, לא מלכים אצל הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, ולכן, הקדוש ברוך הוא לא נותן מלוכה ליצור מסוים עד שהוא לא בודק אותו. הוא לא נתן מלכות למשה עד שהוא לא בדק אותו, אומר המדרש. הוא לא נתן מלכות לדוד עד שהוא לא בדק אותו. הוא לא נתן מלכות ליוסף עד שהוא לא בדק אותו. את משה רבינו הוא בדק בצון, את דוד המלך הוא בדק בצון, את יוסף הוא בדק בצון. הקדוש ברוך הוא לא נותן מלכות לפני שהוא בודק. והם מנהלים ויכוח, המלכות של מי יותר גדולה, שלי או שלך? אומר הספר אוזניים לתורה, בא הירח ואמרה, אין שני מלכים משמשים בכתר אחד. הוא אומר, היות ואתה רודף אחר הכבוד, אז הכבוד בורח ממך. אם אתה החלטת שאתה מלך, אומר הספר אוזניים לתורה, אמר הקדוש ברוך הוא, אצלי אין מלכים, אצלי יש עבדים שמשרתים אצלי. אם אתה בא ואתה טוען שאתה מלך, אז מקטינים אותך. בספר צניף מלוכה, הוא מביא ראיה נפלאה ביותר, פשוט דבר גאוני. הוא אומר, תשים לב, אם תראה את פרשת השבוע, מה שקראנו היום בתורה, מי שעלה לחתן בראשית, יודע, או מי שיקשיב למה שכתוב בתחילת פרשת בראשית, שם לב, בכל יום ויום כתוב ויהי ערב ויהי בוקר, יום ראשון, ויהי ערב ויהי בוקר, יום שני, ויהי בוקר, יום שלישי, עד יום השישי. הוא אומר, תשים לב, בימים שלישי, רביעי וחמישי, הסיומת ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד, מופיע בפסוק נפרד. הוא לא חלק מההמשך של הפסוק, פסוק נפרד. ויהי ערב ויהי בוקר, יום שלישי, ויהי ערב ויהי בוקר, יום רביעי, ויהי ערב ויהי בוקר, יום חמישי. בימים ראשון, שני ושישי, הוא חלק מההמשך של הפסוק. זה לא פסוק נפרד, אלא זה חלק מההמשך. למה? למה במקומות מסוימים זה פסוק נפרד, ובמקומות מסוימים זה חלק מהפסוק, שואל הספר צניף מלוכה. הוא מביא את הפסוק של רש"י, פרק ב', פסוק ח', וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים. מה פירוש הדבר? שהקדוש ברוך הוא יצר את האדם עפר מן האדמה ונפח באפיו נשמת חיים. אומר רש"י, עשאו מן התחתונים ומן העליונים. הגוף מן התחתונים ונשמה מן העליונים. לפי שביום הראשון נבראו שמיים וארץ. אז יש חלק לעליונים וחלק לתחתונים. בשני ברא רקיע לעליונים. בשני, ביום השני, הקדוש ברוך הוא ברא רקיע לעליונים. עכשיו רק העליונים קיבלו. בשלישי תיראה היבשה. ביום השלישי תיראה היבשה. אז היבשה זה לתחתונים. ברביעי ברא מאורות לעליונים. אז החלק העליון. בחמישי ישרצו המים לתחתונים. אם ככה מגיע יום שאין בו סימטריה. הושק בשישי לברות בעליונים ובתחתונים. לכן ביום השישי הקדוש ברוך הוא ברא אדם שמורכב מגוף מן התחתונים ונשמה מן העליונים. כי אם לאו אומר רש"י, אם זה לא ככה, יש קנאה במעשה בראשית. במעשה בראשית עצמם, בדוממים שהקדוש ברוך הוא ברא בעולם, הם יבואו בטענות למה יש יותר חלקים לעליונים מאשר לתחתונים. אז צריך להיות שלמות גם מן העליונים וגם מן התחתונים. אומר הספר צניף מלוכה רעיון נפלא ביותר. בימים שלישי וחמישי כתוב ויהי ערב ויהי בוקר בפסוק נפרד. למה? משום שבימים האלה הייתה הבריאה של חומר וגשמיות, אשר מהותם הם הפרדה. חומר וגשמיות זה פירוד מהדברים שבקדושה. ולכן הוא אומר, אם זה דברים שפירוד מן הקדושה, לכן כתוב ויהי ערב ויהי בוקר בפסוק נפרד ביותר. אבל הוא אומר, ביום רביעי הרי נבראו המאורות. אם נבראו המאורות זה מן העליונים, אומר רש"י. אם נבראו מן העליונים, אז למה כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום רביעי בפסוק נפרד? אם אתה אומר שדבר שבא מן העליונים הוא מחובר כחלק מהמשך הפסוק הראשון, אין בו פירוד. אם אין בו פירוד, אז למה ביום הרביעי כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום רביעי בפסוק נפרד? אומר פשוט מאוד, היות וביום הזה כתרגה הירח על השמש ואמרה אין שני מלכים משמשים בכתר אחד, אז הירח יצרה פירוד בעולם. אם הירח יצרה פירוד בעולם, לכן הפסוק של ויהי ערב ויהי בוקר יום רביעי גם הוא נפרד מהפסוק עצמו שמדבר על בריאת המורדות. למה? לפי שביום הזה נוצר פירוד בין השמש לבין הירח, לכן מופיע ויהי ערב ויהי בוקר בפסוק נפרד. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נראה כמה וכמה יסודות במידת הקנאה
שמופיעים בפרשת השבוע, ונחבר אותו בעזרת השם לפסוקים האחרונים בפרשת וזאת הברכה. אם אמרנו שהקינה הראשונה בבריאה הייתה קינה של הירח בשמש, מצאנו קינה של דוממים. אין כאן קינה כביכול בדבר חי. הירח והשמש אלה דוממים. לכאורה בכלל צריך ביור, מה זה קנאה של השמש והירח בדוממים? אז אם אנחנו אומרים שהמלאכים הממונים עליהם, יכול להיות שאם משה תוספות אומר הנהר גיני, שאמר לנהר גיני חלוק לימיך, אומר תוספות, הוא אמר לנהר הממונה, למלאך הממונה על נהר גיני. אז יכול להיות שהוויכוח בין השמש והירח זה בין המלאכים הממונים. אבל אם ניקח את זה כמחלוקת בין השמש והירח עצמם, אז זה מחלוקת בדוממים עצמם. הנושא של הקנאה הבאה שמופיעה בבריאה, היא מופיעה בשעת בריאת האדם. בשעה שהאדם נברא, אומרת הגמרא בסנהדרין דף נ"ט, אמר רבי יהודה בן תמה, אדם הראשון מסב היה בגן עדן. אדם הראשון ישב בגן עדן, והיו מלאכי השרת צולים לו בשר ומסננים לו יין. מלאכי השרת הם שירתו את אדם הראשון, צלו לו בשר ואכלו לו יין, ראש השונה, א' דה ראש השנה, ראש השנה יש מצווה לאכול, אז אחת צינו לו בשר וגם שתו לו יין. הצינו לו יין, הציץ בו נחש, השטן, הסמחמם, הציץ בו וראה בכבודו ונתקנה בו. הסמחמם התקנה באדם הראשון שזכה שמלאכים משרתים את אדם הראשון. בפרקי דרבי אליעזר, פרק י' ג', אומר המדרש, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, משנה שמופיעה בפרקי אבות, פרק י' ג', אבל המדרש לומד את זה לגבי אדם הראשון. בוא נקרא את הדברים בפנים. הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, מה אדם ותדאהו, אדם להבל דמה. אמר להם, מה שאתם מקלצים אותי בעליונים, הוא עושה בתחתונים. כמו שאתם בשמיים מקלצים אותי למעלה, כך הוא מקלס אותי למטה. ולא עוד, אלא יכולים אתם לעמוד ולקרוא שמות לכל הבריאות? אתם מסוגלים לתת שמות לכל הנבראים? עמדו ולא יכלו? כתוב שהקדוש ברוך הוא הביא לפניהם בעלי חיים ואמר איך קוראים לזה, איך קוראים לזה, אף אחד לא ידע. מיד עמד אדם הראשון וקרא שמות לכל הבריאות, שנאמר ויקרא האדם שמות לכל הבהמה. כיוון שראו מלאכי השרת, מלאכי השרת ראו את המעלה שלו, אמרו, אם אין אנו באים בעצה על האדם שיחטא לפני בורו, אין אנו יכולים בו. אם אנחנו לא נחטיא אותו, לא נוכל להתגבר עליו. והיה סמאל, השר הגדול שבשמיים, וחיות ושרפים משש כנפיים, והסמחמם משנים עשר כנפיים, לקח את הקט שלו וירד וראה כל הבריאות שברא הקדוש ברוך הוא, ולא מצא חכם להרע כנחש, שנאמר והנחש היה ערום מכל חיית השדה. והייתה דמותו כמין גמל, ועלה ורחב עליו, והייתה הצורה צובחת ואומרת, סמחמם, עכשיו נברא העולם, ועת למרוד במקום, כעת במרום תמרי. יוצא שהלך הסמחמם רחב על גמל, והלך להחטיא את אדם הראשון, והתורה היא זאת שבאה, היא באה לבוא על האדם ולהגיד לו, מה אתה הולך לעשות הסמחמם? אתה הולך עכשיו להחטיא את אדם הראשון, הוא הלך ופיתה את הנחש שיחטיא את אדם הראשון. זה הזמן, למה התורה באה? בגלל שחזל אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא יצר הרע, ברא לו תורה תבלין, אז דווקא התורה באה ואומרת, מה אתה הולך לעשות? אם ככה, אלה הדברים שאומרת לנו כאן חזל, הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. רש"י, בפרקי אבות, פרק ד', משנה כ"א, מביא רש"י את הדברים הללו וכותב כך, קנאה, תאווה וכבוד מוציאים את האדם מן העולם. ויש אומרים, הקנאה שראו מלאכי השרת מה שעשו לו לאדם הראשון, שהיו צולים לו בשר ומוזגים לו יין, וראו כבודו ונתקנאו בו. המלאכים נתקנאו באדם הראשון. התאווה, שתאווה לאכול מן הפרי, זאת חווה, רצתה לאכול מעץ הדעת, כי תאווה הוא לעיניים, זה התאווה. והכבוד שעשו לו המלאכים, לפיכך נתגרש מגן עדן. הרדל במקום בפרקי דרבי אליעזר אומר שהקנאה הכניס הנחש קנאה באדם הראשון. מה הוא הכניס לו? כדאי לך לאכול מעץ הדעת, כי אם תאכל מעץ הדעת והיית כאלוקים יודעי טוב ורע. הוא הכניס בו קנאה, אמר לו תדע לך, אתה תאכל להיות כמו אלוקים. אז הקנאה אומר לו, אם תאכל את הפרי הזה תהיה כמו הקדוש ברוך הוא. אלה הדברים שאומר הרדל במקום. בספר על פרקי דרבי אליעזר לרבי חיים פלאג'י, ספר שנקרא פר אחד, הוא אומר, הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את העולם מלעולם, הכל נאמר על חווה.
חבל, זה נאמר, אף על פי שכתוב האדם, הכוונה לאדם הראשון, אומר אבל רבי חיים פלאג'י, הכל מדובר בחווה. מה זה? קנאה. כתוב בחז"ל בפרקי דרבי אליעזר, אחרי שאכלה חווה מעץ הדעת, אחרי שהיא אכלה, היא ראתה את מלאך המוות בא מולה. היא אמרה, אם אני לא נותנת עכשיו לאדם הראשון לאכול מעץ הדעת, מה תהיה התוצאה? יהרגו אותי, כי הקדוש ברוך הוא אמר, ביום אוכלך ממנו מות תמות, ובעלי יישאר בחיים. אם בעלי יישאר בחיים, הקדוש ברוך הוא יעשה לו חווה אחרת במקומי. היא אמרה, אם ככה אני הולך ומחתיאה אותו, כדי שלא ייווצר מצב שהוא יבראו לו אישה אחרת ואני יהיה לו בעולם הזה. אז הקנאה שלה, שמה בעלה יקבל אישה אחרת. תאווה, כותב רבי חיים פלאג'י, שאמרה אישה וכי תאווה הוא לעיניים, היא התאוותה לאכול מעץ הדעת. כבוד, והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. הוא ניסה לשכנע אותה לאכול, למה? כי הייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. זה מה שהוא אומר, והיינו תלת הפורענותא כחדה. כל הפרעוניות, שלושת הפרעוניות של קנאה, תאווה וכבוד, הכל נמצאים אצל חווה, אלה הדברים שכותב רבי חיים פלאג'י. אם נסכם את מה שאמרנו עד עכשיו, אני רוצה מכאן לקחת יסוד. מצאנו שאין נברא בעולם שאין בו קנאה. השמש והירח אלה דוממים, מקנים אחד בשני. בני אדם מקנים, חווה לא הייתה מסוגלת לחשוב על זה שאדם הראשון יישאר ויהיה לו אישה אחרת, אז הוא מקנה. מלאכי השרת מקנים באדם הראשון שרואה הסמחמם ראה שצולים לו בשר ונותנים לו לאכול, נותנים לו לשתות יין, אז הוא קינה. כל הבריות מקנים אחד בשני. הדבר היחיד שלא מצאנו, לא מצאנו רק בהמות שמקנים אחד בשנייה, אז הם לא נמצא כאן, אבל זה נמצא באיסור של לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. התורה אוסרת לחרוש בשור וחמור יחדיו. אומר דעת הזקנים בעלי התוספות, למה הקדוש ברוך הוא לא נותן לחרוש בשור וחמור יחדיו? לפי שהחמור איננו מעלה גרה, ואילו השור הוא מעלה גרה ומפריש פרסה. ובשעה שהשור הולך וחורש ביחד עם החמור, רואה החמור כל הזמן איך שהוא עולה לו אוכל, הוא רואה את השור כל הזמן לועס, והחמור לא לועס שום דבר. הוא אומר, תראה, איך יכול להיות שהוא, השור הזה כל הזמן לועס? כנראה שהוא יש לו מהצד, הבעל הבית סידר לו אוכל מהצד ההוא, ולכן הוא אוכל כל הזמן, והחמור לא זוכה לאכול. אז היות והוא לא זוכה לאכול, מקנה החמור בשור. אמר הקדוש ברוך הוא, אל תחרוש בשור וחמור יחדיו. למה? כי אתה מעורר קנאה במעשה בראשית. כי אם אתה רואה שהחמור מסתכל על השור שהוא לועס כל הזמן, ואילו לא קורה זה אצל החמור, אתה יוצר קנאה במעשה בראשית. אם נסכם את מה שאמרנו, אין לך נברא בעולם שאין בו קנאה. הדומם מקנה, החי מקנה, המלאכים מקנים, ובני אדם על אחת כמה וכמה מקנים. אם אלה הדברים, מה? צומח לא מצאנו. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל רק לעמוד על עוד נקודה אחת. הרצח הראשון בבריאה, שמופיע בקרא את זה בעזרת השם בשבת הבאה, זה כאשר קין הרג את הבל. אומרת התורה, והיא מקץ ימים, ויביא קין מפרי האדמה מנחה להשם, והבל הביא גם הוא מבחורות צונו מחל בהם. וישע השם אל הבל ומנחתו, ואל קין ואל מנחתו לא שעה. כמה זה ויהי מקץ ימים? כמה זמן חלף? אנחנו לא יודעים, יש מחלוקת בחז"ל. אם הכוונה ל-50 יום, או הכוונה ל-40 שנה, או לכוונה לשנה, יש דעות שונות בחז"ל, אנחנו לא הולכים עכשיו לעמוד על כל מה שחז"ל אומרים. בבראשית רבה פרשה כ"ז, אומרים מחז"ל, למאן דאמר בתשרי נברא העולם, עשה הבל בעולם מן החג ועד החנוכה. הבל נולד מתחילת השנה ועד חנוכה. בחנוכה הבל נפטר. מתי, באיזה נר בחנוכה, לא כתוב, אבל בכל אופן, כמה זמן הוא החזיק מעמד, יש לך תשרי, חשבן, כסלב, כמה נשאר לך לחיות, כמה שבועות שהוא חי כאן בעולם. למאן דאמר בניסן נברא העולם, עשה הבל קיים מן הפסח ועד עצרת. הוא חי מפסח ועד עצרת, כמה זמן? 50 יום חי הבל בעולם. אומרים חז"ל, בין לדברי אלו, בין לדברי אלו, הכל מודים שלא עשה הבל בעולם יותר מ-50 יום. בתנחומא כתוב שהם היו בני 40 שנה. בחזקוני אומר שהם היו בני שנה, אבל שנה לא הכוונה בני שנה, כי כולנו יודעים שעד תקופתו של נוח, תינוק היה יוצא מרחם אמו, מיד עומד על רגליו, והאימא שלו הייתה אומרת לו, הווה לי מספריים כדי לחתוך את החוט של הטבור. אז ברגע שהם היו נולדים, הם מיד היו עומדים על רגליהם. בן שנה בתקופה שאז זה לא מה שיש בן שנה היום, אנחנו מדברים בן שנה, זה אחד שלא הולך, אז איך הם יכולים להביא קורבנות? אז חיו
על פי מה שחיו שם 900 שנה ויותר, אז השנה שלהם הייתה שנה הרבה יותר מאשר אצלנו. הם חיו ברמות אחרות, וחזל במדרש אומרים שעד דורו של נוח היו הילד יוצא מרחם אמו, האמא אומרת לו לך תביא לי מהמגירה את המספריים ונחתוך את חבל הטבור. אם ככה יוצא שהם היו בגיל מסוים או בני 40 או בן שנה או 50 יום, מחלוקות בחזל. הרעיון להביא את הקורבן, יש מחלוקת בחזל מי יזם את הרעיון. יש כאלה שאומרים שקין הוא היה היוזם, בפרקי דרבי אליעזר אמרו שאדם הראשון אמר להם להקריב קורבן. הקורבן שלהם היה בפסח, אמר להם אדם הראשון, עתידים העם ישראל לצאת ממצרים בלילה הזה, האוצרות והתללים בו נפתחים, הקדוש ברוך הוא זה יום שימורים אצלו מששת ימי בראשית, תביאו קורבנות. קין הביא מפרי האדמה, ודיברנו על כך לפני כמה שנים, משום שקין ייצג את מצרים, ומצרים מיוצגת על ידי פשטן, כמו שכתוב ברבותינו מבארי המדרש, והבל הביא מבחורות צונו, כי עם ישראל נמשל לסה, אם עם ישראל נמצא לצון ולסה, לכן הוא הביא מבחורות צונו, והזוהר הקדוש אומר, שמה שהביא קין פשטן, כי הוא למד שהמילה קורבן, סופי תיבות של קורבן פשטן, כך אומר הזוהר הקדוש, אם אתה כותב קורבן מלא, קוף אתה כותב קוף ופי, אז האות האחרונה זה פי, ריש אתה כותב ריש יוד שין, האות השנייה האחרונה זה שין, בית אתה כותב בית יוטף, ואחרי זה נון אתה כותב נון ובנון, סופי תיבות של קורבן זה פשטן, כך כותב הזוהר הקדוש. אומר הפרקי דרבי אליעזר, רבי יהושע בן קורחה אומר, אמר הקדוש ברוך הוא, אל יתערבו מנחת חוטא ומנחת זכאי, אני לא רוצה שתערב לי מנחת קין ומנחת הבל. ולכן ציווה הקדוש ברוך הוא לא ללבוש שעטנז, איסור לבישת שעטנז, כלאיים של צמר ופשתים יחדיו, הקדוש ברוך הוא לא רצה לאחר שקין והבל רצח אחד את השני, רצה אמר הקדוש ברוך הוא לא תלבשו שעטנז. מה הקשר בין אחד לשני? אומר הספר עץ יוסף בביורו לתנחומה על ההספד שאמר אברהם אבינו על שרה אמנו, שם כתוב דרשה צמר ופשתים ואמרה גרש את בן העמה הזאת. אמרה שרה אמנו לאברהם אבינו, אם הקדוש ברוך הוא לא מרשה ללכת עם צמר ופשתים יחדיו, למה? כי צמר זה מה שהביא הבל, הוא הביא מבחורות צונו, קין הביא פשטן, ובגלל שהוא הביא כקורבן שהקורבן שלו התקבל וקורבנו של הבל לא התקבל, על זה יצא הרצח. אמר הקדוש ברוך הוא אל תלבש שעטנז, כי השעטנז מזכיר את קורבן הזכאים עם קורבן החוטא. אמרה שרה אמנו, אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לערב שני חוטים, אחד של חוטא ואחד של זכאי, הוא לא מרשה לערב אותם, למה? כדי שלא יתערב מנחת חוטא ומנחת זכאי, אז איך אתה חושב שאפשר שיגורו ביחד חוטא וזכאי? אמרה גרש את בן העמה הזאת, אם שני חוטים אסור להיות ביחד, אז היא ראתה אותו מצחק, ומה זה מצחק? אחד הדעות שכתוב שמה זה רצח, אם זה רצח אני לא רוצה אותו באזור, ולכן היא דרשה לגרש אותו. אלה הדברים שאומר הספר עץ יוסף בביור לתנחומה בפרשת חיי שרה. אנחנו רוצים ברשותכם לקרוא את דברי חז"ל על מה שעשה קין להבל. ואיחר לקין מאוד, קין חרה לו על זה שקורבנו של הבל התקבל, ויפלו פניו, ויאמר השם אל קין, למה חרה לך ולמה נפלו פניך? ויאמר קין אל הבל אחיו, ויהי ביותם בשדה, ויקם קין אל הבל אחיו ויהרגהו. כתוב כאן שהוא אמר לו משהו, והם היו בשדה. מה הוא אמר לו ומה איזה שדה הם היו? כאן לא כתוב. חיים חז"ל במדרש ואומר, אני מקריא פרקי דרבי אליעזר פרק כ"ף א', רבי צדוק אומר, נכנסה קנאה ושנאה גדולה בליבו של קין על כך שנתרצתה מנחתו של הבל. שוב, נכנסה קנאה בליבו של קין על כך שהקורבן של הבל התקבל. אומר הרד"ל, ומתוך קנאה הגיע לשנאה, שנאמר בקהלת, קראנו את זה בחג הסוכות, גם שנאתם גם קנאתם כבר עבדה, והשנאה מביאה לידי שפיכות דמים, אומר הרד"ל, שנאמר, פסוק שמופיע בדברים יותד, כי יהיה איש שונא לרעהו וערב לו וקם עליו ויקהו נפש. אם ככה כתוב כאן הפסוק, שאם אדם שונא את השני, זה מביא רצח. אומרת התורה, ויאמר אל קין אל הבל, ויהי ביותם בשדה, ויקם קין אל הבל אחיו ויהרגהו. מה הוא אמר לו? מביאים חז"ל במדרש שלוש דעות. אחד אמר, המחלוקת הייתה בענייני המטלטלין והנדלן שבעולם. קין אמר, אם אני עובד אדמה, האדמה שלי, אני שייך לאדמה, המטלטלין הנדלן שלי. הבל, הוא אמר לו, אתה מתעסק עם צון, אז נכסי דניידי שלך, הצון שלך, הכל שלך, כל דבר שמתנייך שלך,
כל דבר שלא מתנייד, כמו קרקע, שייכים לי. הם רבו מי יקבל מה, אומרים חז"ל, אמר לו קין להבל, אם הקרקעות שלי פרח באוויר, והקרקע שלי תפרח באוויר, או שתשלם ארנונה, כביש 6, אתה תשלם על כל הליכה שאתה הולך כאן בעולם הזה, תשלם. אמר לו הבל, אם מטלטלין שלי, בבקשה תוריד את הבגדים, או תשלם על כל בגד שאתה הולך. אז זה רבו אחד עם השני, ורקם אחד על השני והרג אותו. הדעה השנייה, אומרים חז"ל, על ענייני בית המקדש חלקו. אז חז"ל מדקדקים, מה שכתוב, ויהי ביותם בשדה, על עסקי שדה הם רבו. הם רבו על נדלן, עסקי שדה, לכן כתוב, ויהי ביותם בשדה, כי על זה הייתה המחלוקת. הדעה השנייה שאומרת, על ענייני בית המקדש רבו. אחרי שהם אמרו, קרקעות למי שייך, אבל אמר לו, הכל בסדר גמור, אבל בית המקדש, הקרקע הזאת שייכת לי. המקום של בית המקדש בירושלים שייכת לי. מאיפה ידעו שבית המקדש, מאיפה ידעו איפה היה בית המקדש? אז אומרים המפרשים דבר נפלא, ראיתי את זה באחד המפרשים על חומש בראשית, הוא אומר שלאחר שגורש אדם הראשון מגן עדן, הקדוש ברוך הוא שם אותו בהר המוריה. והר המוריה אמר, זה המקום שבו ייבנה בית המקדש. והרי הרמב״ם כותב בהלכות בית הבחירה, שהמקום שבו היה המזבח מוקם, שם הקריב נוח את הקורבנות שלו, שם הקריב אדם הראשון את הקורבנות שלו, שם הקריבו קין והבל את הקורבנות. יוצא שהם יהו בהר המוריה, שם הם שהו. אומר לו הבל, מקום בית המקדש שייך לי, זה שלי. אז איפה זה כתוב, ויהי ביותם בשדה? חז"ל אומרים בפסוק, אין שדה אלא בית המקדש, שנאמר ציון שדה תחרש. ולכן בית המקדש נקרא שדה, וכל אחד מהאבות הקדושים קרא לבית המקדש בשם, יצחק אבינו קרא שדה, שנאמר ויצא יצחק לסוח בשדה, השדה זה מקום בית המקדש. רבי יהודה בר עמי אמר, על חווה ראשונה היו מדיינים. הקדוש ברוך הוא ברא חווה אחת, כך אומר המדרש, פרשה י' ז', עוד ז', פרשה י' ח', עוד ד', הקדוש ברוך הוא חווה, ברא חווה ראשונה, וכשראה אותה האדם הראשון, הוא לא רצה אותה. הוא אמר, זו לא בשבילי. כפי שכתוב במדרש, כיוון שראה אותה מלאה ברירין ומלאה בדם, הפליגה ממנו. הוא אמר, אני לא רוצה אותה. וחזר הקדוש ברוך הוא וברא אישה נוספת, ואותה הוא לקח, זו חווה שנייה. אז יש חווה ראשונה, ויש חווה שנייה. היות והאישה הזאת נשארה בלי שידוך, רבו קין והבל, מי ייקח את האישה הזאת? זה דעה אחת. רב הונא אמר, תאומה יתרה נולדה עם הבל. הבל, קין נולד הוא ותאומתו, הבל נולד עם תאומותיו, הם נולדו שלישייה. היות ונולדה תאומה יתרה עם הבל, רבו מי יקבל את התאומה היתרה שנולדה עם הבל? קין אמר, אני בחור, אם אני בחור אז היא שייכת לי. הבל אמר, היות והיא נולדה איתי, היא שייכת לי. על זה קמו אחד על השני והרג אותו. אם ככה מצאנו כאן, דעה אחת שהם רבו על נדלן, דעה שנייה שהם רבו על ענייני בית המקדש, הדעה השלישית שהם רבו על אישה תאומה יתרה או על חווה הראשונה שנולדה, על זה הם רבו. אומר היפה תואר במקום, על זה נאמר במשנה, הקנאה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. הקנאה זה על חלוקת העולם, מי יקבל נדלן, מי יקבל מטלטלין, אז המריבה הראשונה הייתה על קנאה. הדעה השנייה אומרת, רבי יהושע דה סכנין אמר, על כבוד, באיזה חלק יהיה בית המקדש, איפה תהיה השראת השכינה, אם בחלקי או בחלקו, אז על מה הייתה מריבה? על כבוד, איפה יהיה בית המקדש? רבי יהודה בר עמי אומר, המריבה הייתה על תאווה, חווה למי תהיה שייכת? לקין או להבל, התאומה היתרה שנולדה עם הבל, למי תהיה שייכת, לקין או להבל, זה המחלוקת של עניין התאווה. אם ככה נוכל בעזרת השם להבין את היסוד של קנאת אהבה וכבוד, כאשר התקנה דבר ראשון קין בהבל, על זה שקורבנו התקבל ועל זה הוא רצח אותו. עד כאן דברי רבותינו סביב קין והבל. אני רוצה בעזרת השם ללכת לשלב נוסף לפני שנתחיל לסגור קצוות. קראנו בשבת האחרונה, היום קראנו פרשת וזאת הברכה. קראנו פרשת וזאת הברכה, התורה עוסקת בהסתלקותו של משה רבנו. כתוב בפסוק, וימת שם משה עבד השם בארץ מואב על פי השם, ויבכו בני ישראל את משה בערבות מואב 30 יום, ויתמו ימי בכי אבל משה. וישוע בן נון מלא רוח חוכמה, כי שמח משה את ידיו עליו. וישמעו אליו בני ישראל ויעשו כאשר ציווה השם את משה. רבותיי, למי שיש זמן, אמנם זה כבר היום אין לנו זמן כי צריך ללמוד את בראשית, יש לנו בסך הכל יום אחד ללמוד בראשית, כי ביום ראשון כבר מתחיל ללמוד נוח. ביום אחד אנחנו קופצים מבראשית, אנחנו קופצים 1656 שנה יותר מאוחר, זה כבר פרשת נוח. אבל כל אחד
פרשת בראשית, אם נותנים לומד חצי שנה לעמוד על בראשית, גם לא היינו גומרים אותו. אם רק לוקחים כל מפרש לדעת מה כתוב בחומש בראשית, בפרשת בראשית חצי שנה לא היינו גומרים אותו. אבל יש לנו יום אחד, מי שיש זמן רק להציץ בדברי חז"ל בפרשת וזאת הברכה, איך משה רבינו מתחנן על חייו, מתחנן לקדוש ברוך הוא שישאיר אותו בחיים. ריבונו של עולם, עד עוגה, ואמר אני לא יוצא מכאן עד שאתה לא מקבל את התפילה שלי. הקדוש ברוך הוא אמר לא יעזור לך, באו מלאכי השרת תבקש בשבילו. הנשמה שלו אמר ריבונו של עולם אני לא יוצאת ממנו, לא יוצאת, הבן אדם הזה מעולם לא חטא ואני לא מתכוונת לצאת ממנו. וקיצור, בין הדברים שכתובים שם, הדברים ממש נוראים, מופיע בשני מדרשים. המדרש האחד מופיע פרשת ואתחנן תנחומה, והמדרש השני בסוף פרשת וילך ברבה. אני רוצה ברשותכם לקרוא את הדברים שכתובים שם ולנסות להבין דבר מסוים. יש, אם יש אדם שנקרא שלם במידות, זה משה רבינו. שלמות במידות, האדם השלם ביותר במידות הוא משה רבינו, כך אומרים לנו חז"ל. אז אני רוצה ברשותכם לקרוא מדרש שמופיע בתנחומה בפרשת ואתחנן. משה רבינו אומר לו הקדוש ברוך הוא אתה מסתלק מן העולם. כשהקדוש ברוך הוא אומר לו שהוא מסתלק מן העולם, אחד הדברים שמשה רבינו שואל, אומר ריבונו של עולם תשאיר אותי בעולם, תשאיר אותי בעולם. אומר לו הקדוש ברוך הוא אתה לא יכול להישאר בעולם. אמר לו למה? אמר לו כי הגיע הזמן שיהושע בן נון עתיד למלוך. הזמן של יהושע בן נון, אין מלכות אחת נוגעת בחברתה, הגיע הזמן שהוא ימלוך. אם הגיע הזמן שהוא ימלוך, אתה לא יכול למלוך. יהושע בן נון, בסדר גמור. שומע את זה משה רבינו ומבקש משה רבינו בקשה מלפני הקדוש ברוך הוא. אם אתם רוצים, הופיע גם כאן במדרש שהוא פנה לכוכבים ופנה לשמש ולירח ופנה להרים הגבעות והלך אצל הים הגדול. בקיצור, משה רבינו מנסה בכל הדרכים, מגיע הזמן שקדוש ברוך אומר לו אין מה לעשות, אין מה לעשות, אתה צריך למות מהעולם. למה צריך למות מהעולם? כי הגיע הזמן של יהושע למלוך. כאן במדרש תנחומה מצאתי דבר שלא ידעתי ממנו, פלא מופלא. כתוב כאן במדרש שמשה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא דבר שהוא פלא. אני אומר לכם, ריבונו של עולם, איך אתה יכול לעשות את זה לאימא שלי? אומר משה רבינו, שואל את הקדוש ברוך הוא למה? כבר קברה שני ילדים, אם גם אני מת ימותו על פניה שלושה ילדים. פירוש הדבר שיוכבת עוד חיה בשעה שמשה נפטר, אהרון נפטר, מרים נפטר. דבר שהוא פלא מופלא. מה? בשנה אחת, כן. אני לא יודע, צריך לעשות חשבון. חשבון מתי ילדה את משה, אם כתוב שהיא ילדה בת 130, שהיא ילדה את משה רבינו, תעשה חשבון, 130 ועוד 120, הגעת ל-250. אני מקריא לך, מדרש תנחומה. מדרש תנחומה, פרשת ואתחנן, בסוף, לא, זה לא בסוף. באות וב, באות וב, ממש באמצע שלו, באמצע עוד וב, אני מקריא. אמר לפניו, ריבון העולמים, יוכבת אמי שהוכו שיניה בחיה בשתי בניה, עיכו עוד שיניה במיטתי, גם במוות שלי. פירוש דבר על פי החשבון הזה, הייתה למעלה מ-250 שנה, וחיה עוד, קברה שני ילדים בשנה אחת, וזה הילד השלישי. מרים נפטרה בחודש ניסן, אהרון נפטר בחודש אב, ומשה רבינו נפטר בחודש אדר. שלושה ילדים קוברת, זה מה שכתוב כאן. טוב, אמר לו, למה אני צריך למות ריבונו של עולם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כך עלתה במחשבה וכן מנהגו של עולם, דור דור ודורשיו, דור דור ופרנסיו, דור דור ומנהיגיו. לכל דור יש את המנהיג שלו, הזמן שלך נגמר. עד עכשיו היה חלקך לשרת, ועכשיו עבד חלקך, והגיע השעה של יהושע, עכשיו יהושע צריך לשרת. אמר לפניו, א' כל מה הבעיה? מרים הייתה בת 6 כשמשה רבינו נולד, ואהרון היה בן 3 כשמשה רבינו נולד. נו, אז מה הבעיה? מרים נפטרה במעד 126, אהרון היה ב-123, ומשה רבינו היה ב-120. הכל בסדר גמור. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מתבורר. טוב רבותיי, אומר לו הקדוש ברוך הוא, דע לך, לכל דור יש את המנהיג שלו, דור דור ודורשיו, הגיע הזמן של יהושע למלוך. אמר לו משה רבינו, ריבוני, אם מפני יהושע אני מת, אלך ויהיה תלמידו. בגלל שיהושע הגיע הזמן שלו, לכן אני צריך למות, אני מוכן להיות תלמיד שלו.
אמר לו, אם אתה רוצה לעשות כך, לחסה. אתה רוצה? בבקשה. זה פתרון טוב. אין בעיה, אתה הולך להיות תלמיד. רבותיי, אני מקריא. מיד עמד משה והשכים לפתחו של יהושע. יהושע המנהיג, קדוש ברוך הוא אמר לו, אתה מתחיל להנהיג. משה רבינו בא לבית מדרש ויהושע נותן שיעור. היה יהושע יושב ודורש, ועמד משה וכפף קומתו והניח ידו על פיו. משה רבינו כופף את הקומה שלו כדי שלא יראו אותו, שם יד על הפה כדי לא לשאול שאלות, ונתעלמו עיניו של יהושע ולא ראה אותו. יהושע דרש, אבל הוא לא ראה שמשה רבינו נמצא בבית מדרש, הוא כופף את עצמו ושם יד על הפה, הוא לא רואה אותו. כל זה היה כדי שיצטער וישלים עצמו למיטה. והלכו ישראל אצל משה לפתחו ללמוד תורה, ושאלו ואמרו, משה, איכן הוא? אמרו להם, השכים והלך לפתחו של יהושע. שאלו העם, איפה הוא? אמרו, הלך לפתח של יהושע ללמוד. הלכו ומצאו בפתחו של יהושע, והיה יהושע יושב ומשה רבינו עומד. אמרו לו ליהושע, מה עלתה ליבך? משה רבינו עומד ואתה יושב? באו ליהושע בן נון, אמרו לו, אתה עומד בשעה שהרבא שלך, אתה יושב בשעה שהרבא שלך עומד? כיוון שראה את זה, ראה את משה רבינו שם בין האנשים, קרא בגדיו וצעק ובכה ואמר, רבי רבי אבי אבי ואדוני, מה הולך כאן? אומר, אני מדבר ואתה כאן בין הקהל, מה זה? טוב, אמרו לו למשה, משה רבינו למדנו תורה, אמר להם אין לי רשות. אמרו לו, אין אנו מניחים אותך, אנחנו לא ניתן לך, אתה תלמד אותנו תורה. יצא בת קול ואמרה להם, לימדו מיהושע, לכו תלמדו מיהושע בן נון ולא ממשה רבינו, וקבלו עליכם לשב וללמוד מיהושע. אם יצא כזאת בת קול, אז כבר משה רבינו לא מתחבא. ישב יהושע בראש ומשה בימינו ובני הארון משמאלו, ויהושע יושב ודורש בפני משה. אמר רב שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, בשעה שאמר יהושע, ברוך אשר בחר בצדיקים, נטלו מסורות חוכמה ממשה ונטלו יהושע. ולא היה יודע משה רבינו מה יהושע דורש. משה רבינו לא הבין מה יהושע בן נון, מה משה רבינו מדבר. אחר שעמדו ישראל מישיבה, אמרו למשה, הם באו למשה, באר לנו את התורה, תסביר לנו אתה את התורה. אמר להם, אינני יודע מה אשיב לכם, אני לא יודע מה להסביר לכם. והיה משה רבינו נכשל ונופל, מסביר ולא מסביר כמו שצריך. באותה שעה אמר משה, ריבון העולמים, עד עכשיו ביקשתי חיים, מעכשיו נפשי נתונה לך, אני רוצה שתיקח אותי מפה. אם אני לא מצליח להבין מה יהושע רבינו, יהושע רבינו מדבר, אני מבקש ללכת מן העולם הזה. עכשיו נפשי נתונה לך, כיוון שישלים עצמו למיטה, פתח הקדוש ברוך הוא ואמר, מי יקום להם מרעים, מי יעמוד לישראל בשעת כעסי, ומי יעמוד במלחמתן של בניי. עד כאן דברי מדרש תנחומה, פרשת ואתחנן. רבותה, אני רוצה להקריא לכם מדרש רבה, סוף פרשת וילך, צמרמורת, מה שכתוב שם. אני מקריא סוף פרשת וילך, בקטע האחרון. קרא את יהושע, קדוש ברוך הוא אומר לו לקרוא ליהושע ולהעביר את ההנהגה. אמר לפניו, ריבונו של עולם, איטול יהושע ארכי שלי ואני אחיה. שיהושע בן נון ייקח את ההנהגה, אבל למה צריך למות? הוא יהיה המנהיג, אני יהיה עוזר לו. אמר לקדוש ברוך הוא, עשה. בבקשה, עשה לא כאשר עשה לך. כמו שיהושע משרת, לא ימיש מתוך האוהל, עכשיו משה רבינו משרת, לא ימיש מתוך האוהל של יהושע בן נון. טוב? על הבוקר, זין באדר, יום פטירתו של משה רבינו, הלך משה רבינו אל אוהלו של יהושע. הוא מגיע לאוהל של יהושע ומחכה בחוץ. נתיירא יהושע ואמר, משה רבי בא אצלי? משה רבינו בא אליי? אני צריך ללכת אליו. יצאו להלוך, הם יוצאים ללכת, הלך משה לשמאלו של יהושע. נכנסו לאוהל מועד, ירד עמוד הענן והפסיק בין משה לבין יהושע. והקדוש ברוך הוא נועד עם יהושע בן נון, דיבר איתו, ומשה רבינו לא דיבר איתו כלום. משנסתלק עמוד הענן, הלך משה אצל יהושע ואמר לו, מה אמר לך הדיבור? מה הקדוש ברוך הוא דיבר איתך? אמר לו יהושע, כשהיה הדיבור נגלה אליך עד אתמול, לא שאלתי אותך מה הוא אמר לך. כי אם הוא היה רוצה להגיד לי, הוא היה אומר לי, אם הוא אמר לך והוא לא אמר לי, סימן שהקדוש ברוך הוא רוצה לדבר איתך ולא איתי.
אמר לו, אם ככה, שהקדוש ברוך הוא דיבר איתי ולא איתך, סימן שהוא רוצה לדבר איתי ולא איתך, אז אין לי רשות להעביר לך מה הוא אמר. באותה שעה צעק משה ואמר, 100 מיתות ולא קנאה אחת. עדיף למות 100 פעמים מה שלעמוד בתוצאה הזאת של הקנאה שאני מקנה ביהושע בן נון. רבותיי, משה רבנו. תכף, אני מקריא לך מה כתוב, אומר המדרש, וזה מה ששלמה המלך אומר, אזק כמוות אהבה קשה כשאול קינה. אומר המדרש, אהבה שאהב משה ליהושע, אין לנו מושג באהבה שלהם, איך הם אהבו אחד את השני, אבל קשה כשאול קינה, שהוא קינה ביהושע בן נון, על הנבואה שהוא קיבל, אמר משה רבנו, אני מוכן למות 100 מיתות ולא קינה אחת. בא הספר המאור שבתורה, בפרשת ואתחנן, הוא אומר, תסביר לי, איך אתה מבין את הדבר הזה? כשהתנבאון אלדד ומידד במחנה, אלדד ומידד התנבאו במחנה בפרשת בעלותך, בא יהושע בן נון ואומר למשה רבינו, אדוני משה כלהם, קח אותם וסגור אותם, אדוני משה כלהם. אומר לו משה רבינו, למה? בגלל שהם מתנבאים? מי ייתן קולם השם נביאים? הלוואי שכולם יהיו נביאים. מה יש לנו בעיה מנביא? שכולם יהיו נביאים. אומרים חז"ל, על זה נאמר, פני משה כפני חמה ופני יהושע כפני לבנה. מה קשור כפני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה? הלבנה קנאה בשמש, השמש לא קנאה בירח. פני משה כפני חמה, אומר, הלוואי וכולם יהיו מלאכים. אני, יש לי בעיה עם מלאכים? שכולם, כל הכוכבים וכל המזלות יהיו מלאכים, שיהיו 2,000 מלאכים, מה זה מעניין אותי? הירח אמרה, אין 2 מלאכים משמשים בכתר אחד. בא יהושע בן נון ואמר, אדוני משה כלהם, מה יש נביאים חדשים? תסגור אותם. אומר משה, מי ייתן קולם השם נביאים? בשמחה גדולה, אין לנו בעיה. משה רבינו נטול מידת הקינה. כשחזל אומרים על הפסוק שמופיע בתהילים, כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן, זקן הארון שיורד על פי מידותיו. שואל המדרש והעיקר הבא ג' עוד ו' וכי 2 זקנים היו לו לארון. מה כתוב הפסוק? כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן, זקן הארון. תכתוב, יורד על זקן הארון, יורד על הזקן, זקן הארון. מה זה? למה פעמיים יש פה זקן? אומרים חז"ל, אלא כיוון שראה משה רבינו את שמן המשחה יורד על הזקן של הארון, בשעה שהוא משך אותו בשמן המשחה, ואז השמן של המשחה נזל על הזקן של אהרון הכהן, היה משה רבינו שמח כאילו ירד על זקן שלו. משה רבינו שמח בזה שאהרון היה כהן, אף על פי שהוא קיבל דחייה מהכהונה. בשעה שהוא רצה להיות כהן, הגיע היום השמיני, 7 ימי המילואים הוא עבד. ביום השמיני אמר הקדוש ברוך הוא, עד כאן, עכשיו אהרון אחיך. הוא משך אותו בשמן המשחה, ואומרים חז"ל, כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן, זקן אהרון, ירד על הזקן של אהרון, הרגיש משה רבינו כאילו זה יורד על הזקן שלו. הוא כל כך שמח כשאחיו נהיה מלך. עם אלה הדברים אומר המדרש. זה מה שנאמר פסוק אחרי זה, הנה מה טוב ומנעים שבט אחים גם יחד. אומרים חז"ל, מה טוב ומנעים שבט אחים גם יחד, בוא תגיד לי איזה אחים שבט אחים גם יחד. קין והבל, לא מי יודע מה שבט אחים גם יחד. יצחק וישמעאל, לא מי יודע מה שבט אחים גם יחד. יעקב ועשיו, לא מי יודע מה. יוסף והשבטים, לא מי יודע מה. אז על מי אתה מדבר לי, הנה מה טוב ומנעים שבט אחים גם יחד? אומר המדרש, לא נאמר פסוק זה אלא על משה ואהרון. שבט אחים גם יחד משה ואהרון. תראה איזה שבט אחים. הקדוש ברוך הוא אומר לאהרון הכהן, עד עכשיו היית מלך במצרים, צא לקראת אחיך המדברה, אתה עוזב את התפקיד אח שלך בא. ורעך ושמח בליבו. אז זורקים אותו מהתפקיד, הוא שמח כאילו זכה בפרס הכי גדול. אהרון שמח, שבט אחים גם יחד, אין דבר כזה. ברגע שמשה נדחה מן הכהונה וניתן לאהרון הכהן, כזקן אהרון שיורד על פי מידותיו, משה רבינו הרגיש כאילו הזקן שלו. יוצא שמשה רבינו מנוטרל במידת הקינה, אהרון מנוטרל במידת הקינה. שואל הספר המאור שבתורה, אז איך פה אומר משה רבינו, 100 מיתות ולא קינה אחת. משה רבינו שאג וגב, אומר אני לא יוצא מפה. הוא פנה לשמש ולירח, לכוכבים ולמזלות, לרוחות, לכולם. הוא אמר לקדוש ברוך הוא מוכן להישאר בתור בהמה, הוא מוכן להישאר בתור סוס, בתור חמור, בתור ציפור, רק תשאיר אותי פה. פתאום אומר משה רבינו, ימות 100 מיתות ולא קינה אחת. מה קרה כאן? בספר ברכת אברום הוא אומר דבר נפלא. ידוע לכולם שמידת הקנאה, הקדוש ברוך הוא יצר אותה בעולם
כי צריך אותה בעולם. העולם נזקק למידת הקנאה, כפי שאנחנו נראה בעזרת השם בשבועות הקרובים, אנחנו נראה את זה אצל אברהם אבינו. כל מה שאברהם אבינו למד לעשות מעשה חסד, כי הוא למד ממה שקרה בתיבת נוח. הוא התקנה בזה שנוח עשה חסד וזכה להינצל מדור המבול. אמר אברהם, אם נוח עשה חסד עם בעלי חיים וזכה להינצל מן המבול, על אחת כמה וכמה מי שעושה חסד עם בני אדם, נתקנה אברהם במידתו של נוח, בעיסוקו של נוח, ואמר, אם ככה אני הולך להקריא את שם השם בעולם. מידת הקנאה, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, נבראה לדבר אחד, לקנאת סופרים תרבה חוכמה. כל הבריאה כולה, הכל בא ומתעורר דרך מידת הקנאה. כך אומרים חז"ל במדרש בשוחר טוב בתהילים. אני מקריא מדרש שוחר טוב תהילים מזמור למד זין. אל תתחר במראים, אומרים חז"ל, אל יקנה בבך בחטאים, במה תקנה ביראת השם כל היום. אמר הקדוש ברוך הוא, קנה לי שאילולי הקנאה אין העולם מתקיים, לפי שאין אדם נושא אישה ובונה בית, הכל בא, הכל פועל באמצעות הקנאה. בן אדם עושה שיפוץ, למה? כי השכן עשה שיפוץ. בן אדם צריך לעבור דירה, למה? כי אח שלו עבר דירה. הכל מתנועע מדבר אחד, ומה הוא מתנועע? כי אדם רואה מה שהשני עושה. למה זה נועד? זה נועד לתפעל את העולם, אבל זה נועד לעוד דבר. זה נועד לקנאת סופרים תרבה חוכמה. אם אתה רואה הוא תלמיד חכם, אתה רואה הוא תלמיד חכם, גם אתה רוצה להיות כמוהו. אז זו המידה הראויה שלשמה נברא. כותב רבנו יונה באבות, אני מקריא, ויש דרך טובה בקנאה, והיא קנאת סופרים תרבה חוכמה, כי על ידי שרואה חבריו קדושים וחכמים, גם הוא חפץ להיות כמותם, ומפני הקנאה מרבה על חוכמתו, ומוסיף לעשות טובה וללכת בדרך הישרה, אך יותר היא שווה אם בלא קנאה יחפוץ באלה. הרבה יותר טוב אם הוא לא הולך ולומד ומוסיף לימוד כי הוא ראה שהחבר שלו כזה. למה לא? אז ראיתי במפרשים שאם תרבינו יונה, כי אם הוא מקנה בחבר שלו, נגיד, יש בישיבה בחור פצצה, לומד את כל השעס וכל המפרשים ויודע מהבוקר עד הלילה. ככה? אני כמו, גם הוא מתחיל ללמוד גם הוא. מה יקרה כשהחבר הזה יעזוב את הישיבה? אז כבר אין לו במי לקנה, אז הוא אומר, אז הוא מוריד לחץ. אומר רבנו יונה, זו קנאה חיובית, אבל הקנאה החיובית האלה עדיף אם זה לא היה, אם אדם מעצמו היה מגיע לזה. אתה לא צריך להגיע לזה. משה רבנו קינה את הקינה החיובית. כשהוא ראה שיהושע מקבל נבואה והוא לא, אמר אני רוצה נבואה, זה קינת סופרים אמיתית. אומר הספר ברכס אברום, אמר משה רבינו, הרי ברבנו יוימי אומר שעדיף שלא תהיה קינה כזאת. אם אתה מקנה קינה כזאת, זה באמת הקינה החיובית, אבל עדיף שאדם יגיע לזה בלי זה. אמר משה רבינו, אם יש לי קינה, אם אני מרגיש מידה כזאת של קינה, חסר לי בשלמות להבנת התורה. כי אמרנו שהמידות הן הבונות את האדם. אז נכון שקנאת סופרים תרבה חוכמה, אבל אומר לך רבנו, היה הרבה יותר טוב אם היית מגיע לקנאה גם בלי זה, ללמוד התורה גם בלי קנאת סופרים. אתה מעצמך רוצה לגדול, לא בגלל שהשני גדול. עם אלה הדברים למדנו יסוד אחד. פרשת זה זאת הברכה, פטירת משה רבינו, כיצד הגיע לעולם? כשהקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו שיהושע מקבל נבואה והוא לא, אמר משה רבינו, אני רוצה להסתלק מן העולם. לא רוצה להיות כאן עם מידת הקנאה. פרשת בראשית, כל העולם מתופעל עם מידת הקנאה. השמש והירח, הירח מקנה בשמש. האדם הראשון, המלאכים מתקנים בו. חווה מתקנה באדם הראשון. אחד מקנה בשני, קין והבל רוצים אחד את השני במידת הקנאה. אם אלה הדברים, נוכל להיפרד מן המועדים, מירח האיתנים ברעיון נפלא ביותר. בא הספר כלי יקר לפרשת וילך, ושואל למה מצוות הקהל, שבעזרת השם נזכה לה בשנה הבאה, במוצאי שנת השביעית, בחג הסוכות, מצווה הקדוש ברוך הוא להקיל את כל עם ישראל לירושלים, והמלך עומד ומקריא בפני העם פסוקים. שואל הכלי יקר, למה זה בחג הסוכות ולא בפסח? למה בחג הסוכות? מוצאי שנת שביעית, בסדר, שיהיה בשביעית, בפסח, למה זה בסוכות? אז התשובה שכולם עונים, כיוון שבסוכות עולים רוב עם ישראל לירושלים, כי זה המועד האחרון להבאות הקורבנות, לפני שאדם עובר על איסור בלטה אחר, צריך שיעבור עליו המועדים כסדרם, אז זה פסח, שבועות, סוכות, לכן היו עולים כולם לירושלים להשלים את הקורבנות והנדרים שלהם. לכן בחג הסוכות, אומר הכלי יקר, אני רוצה לומר לך, חג הסוכות אתה לוקח ארבע מינים, ארבעת המינים שאתה נוטל בעצמך מסמלים את כל המינים שישנם בעם ישראל. האתרוג מסמל מי שיש בו גם תורה וגם מעשים טובים. הלולב מסמל את מי שיש בו תורה.
הדסים מסמלים מי שיש בו מצוות, והערבות מסמלות אלך יש בו לא מצוות ולא עבירות, אין לו לא מצוות ולא תורה, אז מלא מחברים את כולם ביחד, אז זה מאגד את כולם ביחד. אומר הקליוקור, ואין לך חג שמאגד את עם ישראל, ופרוס עלינו סוכת שלומך כמו חג הסוכות. למה? זה חג, הוא אומר, שאין בו קינה. למה זה חג שאין בו קינה? כולם יושבים בדירס ארי, כולם יושבים על כיסאות כתר, אף אחד לא נוח לו, קולים אוכלם אחד פעמי, כל אחד זד, בקושי זד, כל אחד. העשיר בקושי ואתה בקושי, יש דבר משותף. שביעיס הוא אומר, מוצאי שביעית אין לאף אחד. גם הבעלים של אלפי דונמים, אין לו שום חלק בשדה יותר מאשר חלק אחר, הכל הפקר. אז אתה לא, אתה לא בעל הבית על כלום. אז כולם עשירים ועניים שווים. במקום שעניים ועשירים שווים, אף אחד לא מקנה בשני. אומר, אם אף אחד לא מקנה בשני, אז אפשר להקיל את כולם, אנשים ועשים וטף. אם ככה, יצאנו מחג הסוכות, שהשם ישמואל בפרשה סבולוק, כותב השם ישמואל, שהקדוש ברוך הוא, בשעה שבלעם רצה לקלל את ישראל, הקדוש ברוך הוא פתח את הפה של האתון. והאתון דיברה, והיא אמרה, למה זה הקיטני, זה שלוש רגלים. למה היא אמרה שלוש רגלים? אומר שם רש"י, למה אתה הולך לעקור אומה ששומרת שלוש רגלים? שואל הרבי השם ישמואל בספר שלו, אומר, אני לא מבין, מה זה אומה שלוש רגלים? למה אתה הולך לעקור אומה שמניחה תפילין? מה הוא תלבש דווקא על שלוש רגלים? הוא אומר, פשוט מאוד. חז"ל אומרים, הבאנו הטור מביא את זה, דיברנו על זה כמה פעמים, שהרגלים הם כנגד שלושת האבות. פסח כנגד אברהם, שבועות כנגד יצחק, סוכות כנגד יעקב. זה גם כנגד שלושת המידות שמוציאות את האדם מן העולם. הקנאה, התאווה והכבוד. הקנאה שייכת לחג הסוכות. למה? ויעקב נשא סוכות, ויבן לו בית, ולמקנהו עשה סוכות. הלך יעקב ועשה דירת ארי למטלטלין שלו, כך אומר שם התורה מיונוס המנוזיאל. אז המלחמה כנגד העניין של קנאה זה חג הסוכות. חג הסוכות עוקר את מידת הקנאה מעם ישראל. בלעם, שהיה לו כל שלושת המידות האלה, כמו שאומרת המשנה באבות, רצה לבטל את השלוש רגלים. למה? כי שלושת הרגלים נותנים לעם ישראל כוחות להתמודד עם קנאת אהבה וכבוד. אם הוא רוצה להחדיר בהם את העין רעה שלו, ואת הנפש שפלה שלו, ואת הרוח גבוהה שלו, הוא רצה לבטל דווקא את המועדים. אומרת לו האתון, למה זה יקיטני זה שלוש רגלים? ממילא בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. אמנם אנחנו יוצאים עכשיו מן המועדים, יצאנו היום ירח, מחודשי ירח האיתנים, נכנסים עכשיו לשנה, החג הבא מגיע רק בחג הפסח, אמנם יש תחנת ביניים במועד מדרבנן שנקרא ימי החנוכה, אבל החג עצמו שמגיע בעזרת השם הוא חג הפסח. מה אנחנו עושים כדי להגיע להתמודד עם השנה הבאה לנו לטובה? איך אנחנו יכולים להתמודד? ראיתי רעיון מאוד מאוד יפה שמסביר את הדבר. רבותיי, הקדוש ברוך הוא נתן לנו ארבע מינים. עד שלשום החזקנו אותם בידיים בסייעתא דשמיא. חז"ל אומרים כפי שהבאנו מקודם, הלולב מסמל את זה שיש בו טעם ואין בו ריח. אני לא נכנס עכשיו להסביר למה לא לוקחים תמרים. בלולב עצמו אין טעם, בתמרים שיוצאים ממנו יש טעם. אז תיקח אגודה של תמרים, כתוב כפות תמרים, למה אתה לוקח את הלולב? בלולב אין כלום. לא משנה, אולי פעם ניתן על זה שיעור, אבל בכל אופן מה שנוגע אלינו. לוקחים את הלולב שיש בו רק טעם ואין בו ריח. זה מסמל את לומדי התורה בלי קיום מצוות. אחרי זה לוקחים את רוק שמסמל גם לומדי תורה וגם עושה מצוות. לוקחים הדסים שמסמל עושה מצוות בלי תורה. הרבה הם בהם לא תורה ולא מצוות. רבותיי, תשימו לב, נפרדנו מהחג. תציעו עכשיו מהשקית ניילון שלכם, תשימו את ארבעת המינים בחדר, במרפסת, איפה שאתם רוצים. תראו, שהלולה הערבות בעוד יומיים, ברגע שאתה מוציא אותה מהניילון, בעוד יומיים הם פשוט מתפוררים לחתיכות. ההדסים ייקח להם בערך חודש עד שהם יתפוררו. הלולב ייקח לו בערך חצי שנה עד שהוא יעלה עובש. האתרוג, אם תשים אותו בתוך הקופסה, אתם תראו שעד שנה הבאה הוא יישאר, הוא רק יצטמק אולי טיפה. הוא יישאר אותו דבר, לא יקרה לו שום דבר. תשאירו אותו בניילון שלו, שימו אותו למעלה בסלון, תמצאו אותו שנה הבאה קצת יותר מצומק. רבותיי, ככל שיש לך יותר תורה ומצוות, אתה מחזיק יותר זמן מעמד. אחד שאין לו לא תורה ולא מצוות, אחרי יומיים מהחג, שכח מהכל, הכל נרדם.
אחד שיש לו מצוות יחזיק עוד שבועיים מעמד, אחד שיש לו תורה יחזיק חצי שנה, אחד שיש לו תורה ומצוות יחזיק עד שנה הבא, אולי קצת מצומק יותר, אבל יחזיק מעמד הרבה זמן. יזכנו הקדוש ברוך הוא שניקח את ארבעת המינים, ניקח אותם, נוכל בעזרת השם לקחת המידה משם, נתחבר אל התורה ולמצוות, עד שנזכה בקרוב ממש לגאולה השלמה במרב ימינו, אמן ואמן.